איזה מותג משווק טוב יותר? אייקון אמסטרדם או לג'נד לונדון? בואו נבדוק את זה. המותג אייקון אמסטרדם כרגע מריץ 300 מודעות פעילות, אין להם הצעות ערך חזקות בכלל, הם לא מריצים איזושהי הנחה או הטבה, הם שמים בעיקר דגש על הברנד שלהם, ויש להם המון תמונות של החוויה של המותג, שזה נחמד, אבל לא בהכרח מה שמביא את המחירות. מבחינת הסושיאל שלהם הם שמים דגש מאוד חזק על החוויה של המותג, על הברנד אווירנס, וכמובן גם על המוצרים. האתר עצמו בהחלט מעביר את החוויה בצורה טובה, האתר נוח לשימוש, עמודי מוצר מאוד ברורים, יש גם טבלת מידות, כל מה שצריך כדי לבצע את הרכישה. בנוסף, בתהליך הרכישה יש להם גם הצעות ערך לאפסלים והגדלת ה-AOV. מה שלדעתי חסר להם בעיקר זה לעשות הרבה יותר דגש על פרפורמנס ותוכן הרבה יותר מהיר וקאטים, ולתת הצעת ערך הרבה יותר אטרקטיבית, מאשר רק להריץ את זה בבלק פריידי עצמו. המותג לג'נד לונדון לעומת זאת מריץ 820 מודעות פעילות, ורוב התוכן שלו הוא מאוד מגוון. יש לו פה המון דגש על פרפורמנס, שזה תוכן ממש מהיר, חד, מדויק. יש פה UGC, יש פה שימוש במשפיענים, יש פה פודקאסטים, ויש פה גם תמונות מעניינות שגם כיף לראות אותם וגם תופסות את תשומת הלב. מבחינת הסושיאל שלהם, הם לא שמים דגש חזק על החוויה של המותג, הם בעיקר שמים דגש על החוויה של הבגד על אותו בן אדם, של איך שהוא לובש את זה. ולכן גם כל התוכן נראה ככה. גם יש סרטונים שהם בסלואו מושן מכמה זוויות שונות, וגם כמובן יש קרוסלות שמראות את המוצר מכמה זוויות שונות. האתר עצמו מעביר חוויה טובה, נוח לשימוש, שמים דגש על הצעת הערך שלהם, שזה עד 60% הנחה על כל האתר. מבחינת ההצעות ערך בסל קנייה, אין להם בכלל. יש להם גם הצעת ערך של 10% הנחה בהצטרפות לניוזלטר עצמו. מה שלדעתי בעיקר חסר להם זה לתת הרבה יותר הצעות של אפסלים ו-AOV כדי להגדיל את ההכנסות שלהם, כי התוכן שלהם מצוין ויש להם המון טראפיק ואני גם יודע שהם משקיעים הרבה, אז הדבר הקטן הזה יכול לעשות להם הרבה יותר כסף. אז מי לדעתכם משווק טוב יותר ועושה הרבה יותר כסף? תגיבו לי פה למטה.